מצא ומוצא. זאת אומרת, איך שהוא מתחתן, ביום הראשון של החתונה, באים אליו, אומרים לו, יום אחרי החתונה, אתמול בלילה רקדו, אח שלי, מה, מצא ומוצא? מה זה מצא ומוצא? איך אשתך? מצא, אישה מצא טוב, או מוצא אני מר ממוות את האישה? ומילים בחרות, הוא אומר לך, איך אשתך? מלאך או מלאך המוות? מלאך, השאלה איזה? כשאני למדתי את הגמרא הזאת, לא הבנתי כלום. למה לא הבנתי כלום? שלוש שאלות גדולות היה לי על זה. א', מי הייתה חתיכת אותך רבה שאתה נכנס לי לתוך החיים? מצער, שזה היום, לא אחרי החתונה, לא יום אחרי החתונה. היום אחרי שאתה נושא 10 שנים, אחד בא אליך. איך אשתך, סטן, אה? הוא לא מקבל אגרוף, תגיד לי. אתה לא ישר פצצה לתוך הפנים, מה אתה פגיע, תגיד לי, מה אתה... מה אתה מתעסק עם אשתי אחרי, תגיד לי, איך אתה מתעסק בעניינים שלך, נכון? אז מה זה בכלל השאלה הזאת? ב', חדירה בתחום הפרט, ב', מאיפה החתן יודע ביום הראשון אם אשתו מצא או מוצא? יכול להיות שהוא חי באשליות שהוא מצא, והוא רק לא יודע עוד איזה מוצא מחכה לו. זה חכה אח שלי. אתם מכירים את הסיפור עם אותו אחד שהתחתן, ואמרו לו שאשתו, זאת שהוא לקח, היא אישה רעה מאוד. אז הוא לא הבין, אישה רעה, אישה רעה, מה יכול כבר להיות? אז יום אחרי החתונה הוא קם בבוקר, הוא לא מאמין, הוא חושב מתעורר, הוא רואה, על המגש כזה, עם כל סוגי הביצים וכל סוגי הגבינות, ועגבניות מגורדות עם פלפל חריף ולבנה ווינה ושמנת ופה ושם וזיתים וקיצר לך חסר בעולמו כלום תאכל בעלי איזה אישה את לא תתלהב בדיוק ככה תעשה לי כל בוקר זה מצא עכשיו זה מצא עוד מעט זה הופך להיות חמץ רגע אז אל תתלהב אתם מהר כי יכול להיות הפתעות בדרך. אז איך יכול להיות שביום הראשון שואלים אותו בכלל, כי הוא עדיין לא יודע. ג' איך הוא יכול בכלל לעלות לך? בוא נגיד שהוא יודע שזה מוצא אני מר ממוות, הוא יגיד לך את זה, זה לא לשון הרע? בוא נא איזה אישה רחמנה ליצלן. אם אתה מוציא אותה ממני, $500 ממני, אח שלי. מה עם לשון הרע? אתם יודעים, אני למדתי את הגמרא הזאת, כתבתי שם פשט והפכתי את כל הגמרא על פיה, ולא היה אחד מהגדולים או מהקטנים ששמע את זה, אמר לי, זה לא אמיתה, זה אמיתה של תורה. חידוש פילי פלאות. אני אמרתי, בכלל לא שואלים אותו על האישה, שואלים אותו על עצמו. אח שלי, אתה למדת עידן עוד באישי, ואמר רבה, איך נתגנת בלילות, היית נשמע צדיק. אך שמענו אותך במסילת ישרים, יסוד החסידות, בשורש העבודה התמימה שהתברר והתאמת אצל האדם, חובתו בעולמו, בכית במוסר. איפה אתה אוחז, אח שלי? מצא או מוצא? מצא אישה, את מי מצאת בחתונה? מצא אישה, מצאת אותה, מצאת במי להשקיע? מצא טוב. מוצא אני? מה מצאת? את האני שלך, מי ייתן לך? מר ממוות את האישה. תזכור, נפלת. מה רוצים להגיד לו? אח שלי, באיזה דרגה אתה אוחז? בדרגת מצא או בדרגת מוצא? אתה, לא היא! אופה, כל הגמרא השתנתה לנו. לא שואלים עליה, מי שואל עליה? אתה משוגע? לשון הרע, ואתה עוד לא יודע מי. וזה חדירה לתחום הפרט, אתה איפה אוחז אח שלי?